הרב הראל. שלום לכל המאזינים שלנו היקרים. שבת שלום ומבורך. אנחנו נמצאים ממש בחידוש מהגוש של גוש קטיף בעיר עזה, בארץ גרר המקראית, שבפרשה שלנו יצחק יורד לכיוון גרר, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תרד מצרימה, שכל מארץ אשר אומר אליך, גור בארץ הזאת. בארץ הזאת הוא נמצא בגרר, כלומר פה, ולך ולזרעך אתן את כל הארצות האל. כלומר ממש פה אנחנו נמצאים במקום, אפשר לומר אולי בהלצה, ישיבת גור. גם אנחנו רואים שזה פה ויזרע יצחק בארץ, נמצא בשנה עם 100 שערים, אז בעצם אנחנו נמצאים כאן בישיבת גור ב100 שערים, אשר בעזה בגרר המקראית. הרב ליעד, אני רציתי לשאול אותך, תאיר את עיניי על עניין בפרשה. מה יצחק רואה בעשיו? למה הוא רואה אותו כממשיך? הוא רוצה לברך אותו, הוא ממש אוהב אותו. מה רבקה מפספסת? מה אנחנו מפספסים? למה הוא רוצה לברך דווקא אותו? יפה. אז האמת שזאת שאלה גדולה, והתעסקו בה גדולים לפנינו, אבל אני אנסה אולי קצת גם לדייק את השאלה גם בשביל הצופים, גם בשבילנו. כשעשיו רואה את יעקב, הוא אומר לו, נכון, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו, לפני שבא לברך אותו. אז כמו שאמרנו, זה לא שעשיו אמור לקבל את הברכה, אלא שיצחק רואה בעשיו גם דברים חשובים. הוא רואה שהידיים ידי עשיו זה משהו שיעקב צריך לקבל. יעקב הוא יותר מדי איש תם יושב אוהלים, וחסר לו את היכולת לכבוש את הארץ, לרשת את הארץ, ואת זה הוא לומד בעשיו. הוא לומד מהידיים ידי עשיו. יצחק חיכה לרגע שבו יעקב יהיה במצב של הכל, כל יעקב, והידיים ידי עשיו, וככה הוא מוכן להיות הממשיך, לרשת את הארץ, להמשיך. אנחנו נמצאים פה, יש רעש של טנקים מסביב. אנחנו זוכים להיות עכשיו בחלק הזה של הידיים ידי עשיו. ברוך השם, גם אומרים דברי תורה, כי הכל כל יעקב. אני והרב הראל זוכים פה להבין תורה ולהדירה בישיבת גור בגוש קטיף. אבל מצד שני זוכים לידיים ידי עשיו. וכך נזכה לגאולה שלמה, זרע אברהם ויצחק, לכל עם ישראל. שבת שלום. אמן, שבת שלום.